בעזרת השם יתברך משהו על העומר שכדאי מאוד מאוד לדעת אותו. אנחנו יודעים שקודם כל העומר זה 49 ימים. אז יש בזה רמז יפה מאוד, שאם אנחנו הולכים לפי המספר אותיות, אז האות עין באלף בית היא האות מספר 16. א' ב' ג' ד' ה' ו' ז' ח' ט' י' כ' ל' מ' נ' ס' עין, אות מספר 16. המם היא אות מספר 13. אז העין היא מספר 16, המם מספר 13, 16 ועוד 13, 29. וריש של עומר זה האות מספר 20. הרי תעשה מהסוף ת' ש' ריש. ממילא ת' היא מספר 22, אז ריש היא מספר 20. יוצא לי מכאן שעומר זה האות מספר 16, אות מספר 13, אות מספר 20, ביחד זה 49. 49 רומז רבותיי ל-49 ימים של העומר, בתורה כתוב בלי ו'.